היי לכולם, מה המצב? כאן אונין מפוקוס AI, והיום אנחנו נלמד איך לחבר את האוטומציה שבנינו במערכת N8 לוואטסאפ שלנו. למי שעדיין לא מכיר אותנו, אנחנו בפוקוס AI מבצעים אפיון והטמעה של מערכות אוטומציה בשילוב בינה מלאכותית לעסקים וחברות. אנחנו מגיעים מהעולם העסקי, עסקנו בניהול בכיר, בתפעול, בשיווק, בהדרכות מקצועיות לבתי ספר ומוסדות חינוך ועוד ועוד ועוד. וכשאנחנו מדברים על אוטומציה עסקית, אז כמובן שאנחנו חייבים לדעת איך לחבר אותה לוואטסאפ, גם בתקשורת הפנים ארגונית וגם כמובן על ידי לתקשר ולדבר אל הלקוחות שלנו. אז בואו נצלול פנימה. אז דבר ראשון אני נכנס למערכת N8, מערכת No-Code שמאפשרת לנו ליצור אוטומציות בדרג אנד דרופ, בשילוב בינה מלאכותית, לייצר אייג'נטים ועוד הרבה דברים טובים. אז כמו שאתם בטח יודעים, אנחנו מתחילים בטריגר נוד. דבר שמאוד מאוד שמחנו לראות זה שיש לנו native nodes של וואטסאפ, אז כבר לא צריך לדבר עם מערכות צד ג' כמו Green API ודומיהם. ופה יש לי באמת את כל האופציות, כל האפשרויות, גם ב-Actions, יש לי פה שילוב של מדיה וכן הלאה וכן הלאה. פה אני רק בוחר בטריגר של on a message. דאבל קליק על הטריגר ואני נדרש להגדיל credential, שזה בעצם אמצעי הזיהוי שלי והתקשורת עם האפליקציה. אז אני לוחץ פה על credential to connect with ואז על create new credential. לאחר מכן אני נדרש להזין client ID ו-client secret. בשביל לעשות את זה תצטרכו להיכנס ל-business.facebook.com, וזה המסך שאתם צריכים לראות במידה ויש לכם חשבון עסקי. במידה ואין לכם, תלחצו פה למעלה מצד ימין ותלחצו על יצירת תיק עסקי. אחרי שיצרתם תיק עסקי אתם נכנסים פה להגדרות בצד ימין למטה ולוחצים על אפליקציות. לאחר מכן אנחנו לוחצים על הוספה למעלה מצד שמאל, אנחנו רוצים להוסיף אפליקציה ולוחצים על הכפתור הראשון, יצירת מזהה אפליקציה חדש. עכשיו שימו לב, במידה והכפתור הזה לא ניתן ללחיצה אצלכם במערכת, אתם נדרשים לאמת את החשבון. אז כמובן תלחצו על אימות חשבון, תעקבו אחר ההנחיות ואז תחזרו למסך האפליקציות ותוסיפו שוב את האפליקציה וזה צריך להסתדר. לוחץ על יצירת מזהה אפליקציה, כאן ב-app name אני רושם test, לוחץ על next. לאחר מכן בוחר באופציה האחרונה, ב-other, עוד פעם next. למה זה בערבית אני לא יודע, אבל בעיקרון אני לוחץ על חשבון עסקי, ואז אני לוחץ על create app. מעולה, במסך הבא אני לוחץ על set up באפליקציית וואטסאפ. בתפריט מצד שמאל אני הולך ל-app setting והולך ל-basic. וזה בדיוק המסך שאנחנו מחפשים. יש לנו פה את ה-App ID ואת ה-App Secret. אם אתם זוכרים, אנחנו צריכים את ה-Client ID ו-Client Secret פה ב-N8, אז אני פשוט מעתיק את ה-App ID ו-Client ID, ואני עושה Show ב-App Secret, מעתיק, ומדביק ב-Client Secret. כשאני עושה Save, אתם צריכים לקבל התראה ירוקה שהחיבור הצליח, וזה סיימנו להגדיר את הטריגר נוד. עכשיו יש לנו בעצם נוד שמקבל את ההודעה. כרגע אנחנו צריכים להקים איזשהו AI agent שנוכל לדבר איתו דרך הוואטסאפ. אז אני אקים AI agent מאוד פשוט, ואני אחבר אליו את Open Router. אנחנו מאוד אוהבים לעבוד עם Open Router, הוא נותן לנו גישה באותה אותנטיקציה למגוון מודלים. אז פה ממש מספיק לי 4.1 מיני של OpenAI. וזה מה שאני צריך כרגע, רק בשביל לתקשר איתו. כמו שאתם רואים, הוא כרגע מחכה ליוזר מסאג' ועוד מעט נטפל גם בזה. ועכשיו אני רוצה שאחרי שהוא מאבד את המידע מההודעה שהוא קולט ממני, מהטריגר נוד, אני רוצה שהוא יוכל להגיב ולשלוח הודעה חזרה אליי לוואטסאפ. אז אני רושם עוד פעם וואטסאפ, נכנס לוואטסאפ ביזנס קלאוד ו-send a message. ושימו לב שכאן האותנטיקציה שונה, אני עוד פעם צריך להגדיר access token ו-business ID. בפעם הקודמת, אם אתם זוכרים, אני צריך להגדיר client secret ו-client ID. אז מה שאנחנו עושים זה אנחנו נכנסים שוב לממשק של מטה, לוחצים פה על וואטסאפ, API, וכאן אפשר לראות את המספר וואטסאפ שאיתו אני הולך לתקשר. אני ממליץ מאוד לקחת את המכשיר הנייד שלכם, להוסיף את המספר וואטסאפ הזה ולעשות לו איזושהי הודעה כמו שעשיתי כאן. נתתי לו שם, פוקוס AI וואטסאפ, ושלחתי לו הודעה כדי שהוא יקפוץ לי למעלה בצ'אטים.
וזה בעצם המספר שאני הולך לתקשר איתו. פה אני יכול להזין את המספר שאליו אני יכול לשלוח ולקבל הודעות, המספר של הצד לקוח, מה שנקרא, אני אזין פה את המספר שלי, שימו לב שבסביבת הפיתוח כאן אתם יכולים להזין עד 5 מספרים, אתם יכולים לראות שאם אני לוחץ פה על Manage Phone Number List, אז אפשר לראות שיש פה You can have up to 5 phone numbers to receive free test messages, אז אני בעצם עכשיו עושה טסט עם הממשק של הוואטסאפ, אז בחרתי במספר אחד שהוא המספר שלי, כשאתם מוסיפים מספר תדרשו לעשות verified code, זה ישלח לו קוד לנייד ואז תצטרכו לאמת את זה, אז אתם לא יכולים סתם להוסיף מספרים כאן. וכדי להשלים את האותנטיקציה אני צריך לעשות generate access token, ממש כאן, פה הממשק מבקש מכם לוודא שמדובר בעמוד שלכם, וכאן אתם יכולים להצטרף או עם כל החשבונות וואטסאפ הנוכחיים והעתידיים, או עם חשבון הוואטסאפ הקיים בלבד, אז מה שאני אבחר זה להצטרף עם כל חשבונות הוואטסאפ, שים שמירה, ואפשר להעתיק מכאן את ה-access token, להדביק אותו ב-N8, ופה למטה בוואטסאפ ביזנס אקאונט יש לכם את ה-ID שאתם נדרשים להזין כאן, עושים save, מקבלים התראה שהכל תקין, ואנחנו עדיין, שימו לב בנוד של השליחת הודעה בחזרה, בנוד האחרון, אנחנו לוחצים על sender phone number, ובוחרים במספר שראינו קודם שמטה סיפקה לנו, ולאחר מכן בטלפון של מקבל ההודעה, צד הלקוח, אני שם את הטלפון שלי, כולל הקידומת של המדינה, ואז במסאג' טייפ אני יכול לבחור פה וידאו, לוקיישן, אימג', כרגע אני אסתפק בטקסט בשביל להשלים את הבדיקה, ובגוף ההודעה אני רוצה שישלח את המילה בדיקה. עכשיו מה שאני ניגש לעשות זה להגדיר לאג'נט שלנו את הקלט ואת הפלט שלו, ובאמת לראות שהכל עובר דרך הוואטסאפ. אז עכשיו אני צריך לעשות execute workflow בשביל שבעצם הטריגר נוד יאזין לנו לשיחה בוואטסאפ. הנה הצ'אט שלי עם האג'נט, אני רושם לו היי, קיבלנו את ההודעה, הנה האוטפוט, עכשיו אני נכנס להגדיר בתוך ה-AI agent את ה-user message שלנו, אז בשביל לעשות את זה אני צריך להגדיר את ה-user message וללחוץ על source for prompt, לשנות את זה מ-connected chat trigger ל-define below. ואז אני מגדיר ב-user message ל-agent את הפרומפט שלו, הפרומפט שלו צריך להיות ניזון כל הזמן מההודעות שאני שולח בוואטסאפ, וזה בעצם המשתנה הדינמי של הבאדי, אני גורר אותו בפשטות לשדה הפרומפט, ומכאן אני עושה execute workflow. אז כרגע שוב, הטריגר נוד שלי מאזין, אני רושם לאג'נט שלי היי, האג'נט קיבל את ההודעה, אתם רואים באוטפוט הוא שולח לי בחזרה, היי איך אפשר לעזור, אבל שימו לב שבוואטסאפ נשלחה לי הודעת הבדיקה שהגדרתי קודם, אתם זוכרים, בטקסט בדי. עכשיו אחרי שיש לי output מהאג'נט, אני יכול להכניס את זה לטקסט בדי של הודעת הוואטסאפ. execute step, ואני רואה את התשובה של האג'נט, היי איך אפשר לעזור, ועכשיו יש לי בעצם שיח רציף עם האג'נט שלי דרך הוואטסאפ. אני יכול לרשום לו, בבקשה תכין לי רשימת קניות של 10 מוצרי חלב. מעולה, וכמו שאתם רואים קיבלתי את התשובה של האג'נט, ובעצם יש לי שיח רציף עם האג'נט, וכאן אני יכול לחבר בעצם כל אוטומציה שיש לה קלט ופלט שחיברתם עד היום, אם זה לטלגרם או לא משנה לאן, אפשר לחבר אותה ישירות לוואטסאפ. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם, מקווים מאוד שעזרנו לכם, ואנחנו תמיד שמחים לשמוע אילו אוטומציות עסקיות או אפילו לשימוש אישי בניתם וחיברתם לוואטסאפ, אז אתם יותר מוזמנים להגיב לנו בתגובות. לעוד תוכן על עולמות הבינה המלאכותית והאוטומציות העסקיות, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם או להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, או גם וגם, מה שבא לכם. אנחנו נשאיר לכם קישורים פה בתיאור, ונתראה במדריך הבא.